אנחנו לא לא, אתה מתחשבנים. מבין? אחי, עוד אחד, אתה אהב מזה. לא. לא. שבו. כן, זה משחק לא כזה מפחיד, אחי, הכל טוב. למה החליפה הזאת? מה זה... זה כאילו, אתה מכיר את זה שתחפושות וכזה פורים וצוחקים כזה? פנס חשוב. כאילו לא כזה חשוב, לא יהיה... אוקיי, סגור, אדם סגור. זה הכלב שהתחלנו בדיוק לגדל, אורי. כן, זה הכלב שלנו, הכל טוב. בסדר, אז נלך ללטף? אתה רוצה ללכת ללטף? אתה יכול. מיתי. בוא. לאיפה הולכים פה למען השם? מה זה? איפה זה? איפה הוא? איפה אתה? אוי נבוי! הוא פה! אחי! הוא פה! איפה אתה? אדם! תירה בו! הלוואי והיה איך. בוא'נה, אתם חוצפנים, אחו שרמוטה! איפה אתם? נעלתם אותי פה, יפה! זה המור. זה חמור. יאללה בואו. מאו בכלל. אחי, יש לו פרצוף של בן אדם! אל תגיד סתם. כן. זה מאחורי החשמל. לא, יש פה כלב! מה? מה זה? הכלב אחריי! הנה הוא, הבן זונה הזה. מה זה, חתולה, אחי? לא! יש שם בתוך החדר חשמל. עדיף נראה לי שם. אבל תראה, אם אנחנו דורכים על זה, אנחנו לא לא, אתה מתחשבנים. מבין? אנחנו לא מתחשבנים? אני מת! בוא יא בן זונה. הנה. פתאום זה לא עובד. מה זה? אומייגאד. בוא! מה זה אחי? בוא יא הוא מניאק! מטב. בוא יא מניאק! אתה גנגסטר, אה? מה זה, מפגר? בוא אח שלי, בוא. איפה? פה על הקיר, blind hit and run. אתה מבין אחי? הנה הבן זונה. מי גבר עכשיו אח שלי? יא בן שרמוטה! בוא. אני אשלג בחית אחת. בוא יא מניאק! צריך להיות קרוב. אחריי! יא בת זונה. לא! תגיד לי מה אתה מסנבר? טוב, אורי בלי פנס. לא, אל תגידו לי שאני לבד. כן, אתה חייב לקחת את הפנס. גאד דאם. ענק. הוא יכול להיות שעל המדף ענק! הנה הגופה שלי. אתה מטורף! מה אחי, זה לא לוקח! צריך למצוא רמז, חכה. אני בדרך. איך קפצתי יותר. הוא לא קלט אותי. בוא, מיצי בוא. ענק. זה! בוא, יש פה איזה ארון חשמל. אולי זה... לא! לא אחי, זכור! עבר את הקווים. אדם זה לא מסובך, אדם. לא. הנה. ענק. ענק. בואו. סגרו פה. אוי! סגור שם! לא אחי, נמות! לא! כולם מתים? מה זה החרא? מה זה? כן, אתה צריך רגע. ענק. אמרתי לך, אני הנדסאי חשמל. מה זה? אני לא רואה כלום. מה אתה עושה אחי? עשיתי. הלו! מה? שמור עליי מפס. וואי, סגרנו לך את הדלת. איך נבלתי. הנה, פה, תמשיכו, כן, פה אתם צריכים ללכת. זה? כן, בדיוק. הנה. בדיוק. מה זה אחי? הפה. ריסט קאמרה? יש פה... זה, יש מצלמה, זה... לא. אז אתה רץ? מי זה? תראה. תראה תעודה. אוקיי, זה אתה, אוקיי. אימא'לה, מה זה? נראה לי שהמצלמה לא צריכה לראות אותנו, אתם יודעים? בוא. אני המשכתי פה בחדרים. הנה אקזיט. איפה אתה? פה, מאחוריך.
מה זה? ספוטד. תפסו אותנו, אני לא יודע מי. היי. מה? טוב, נו, אני אכנס. איזה גבר. לא, עידן, אני באמצע. מה? עידן. יואר אידיוט. חכה. לא, מה יואר אידיוט? זה המים הזה. אחי, הוא מנסה להטות אותנו. אימא'לה, לא יודע, אני אימא'לה, מפחד, אני- יא מפגרים. אני כולי צמרמורת, עידן. שבא באלוהים. טוב, אחי. תקשיבו, צריך לעשות ריסט למצלמות. אדם. יופי. יאללה, בואו אחריי. אימא'לה, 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 אימא'לה. עכשיו. אימא'לה. מצלמה, תחזור. איפה אתה כבר? עברת את הקרטונים? ספוטד, הנה. ספוטד, תחזור, ספוטד, לא מאמין. ספוטד. איך הוא ראה אותי, קרטונים אחי? נתפסת. איזה בקרטונים. הוא ראה אותי. תראה איך רואים אותך פה. וואי, כאילו ביקשת מהמצלמה סלפי. לא, עכשיו אני... 3, 2, 1. ספוטד. אחי, נייס, נראה לי מצאתי את הדרך, רגע. אני פה! איזה שותף, עכשיו בוא נלך. אני וואי, פה. אלוף, אימא'לה, מה זה? מה זה, עתירה לא, של מותג פוטין. אימא'לה. אולי סדר מסוים? צריך סדר מסוים נראה לי. הופה. הופה! יואו, מה זה, המוח שלי מת עוד ממש שנייה. אני גם צריך לאכול. הנה, אכלתי. אחי, אני יוזם, מה זה? מה קורה לי? אני מת, אני לא מאמין. מה? עידן, מה הם יביאו לנו? אין לי שמץ. יש, מפתח. הנה, מפתח. כן. אימא'לה, אימא'לה. עידן, זה כי... אימא'לה. איפה שאתם הולכים אבל? בואו תחליטו. אימא'לה. היה לפריים אחד בתמונות את הסמיילי הזה. איזה סמיילי? הסמיילי הזה. אוי. אוקיי, תראה, זה כל- חדרים. זו אותה תמונה, אחי. מה? אוי ואבוי, זה רע. אני יכול להתחבא. למה אתה כל כך מעוניין להתחבות בארון, אחי? לא, אם יש אפשרות כזאת זה סימן רע מאוד. מה... שמעתי אקסקיוז מי. אוי לא. אדם יש פה עוד עובד. אוי ואבוי. תראה לא, לו את ה... זה לא טוב. הלו. can you hear me? אחי, הוא רץ אחריי! אתה איתי פה? כן, מתחת למיטה. לא יודע, ממשיכים לשם. אחי! מה קרה? הוא אכל אותי! אכל אותך? הוא אכל אותי! זה היה, נו, איך קוראים לה? האריה הזה, עם הפרצוף. מה? הכלב הזה. גם פה? יש פה גם כלב, כן. הוא חיכה לי מחוץ לחדר. אל תשקר. ענק. טוב, אני פתחתי את זאת, אתה פותח את זה. טוב, אתה... אדם, אתה מת? אדם מת. איך הוא חיכה, בן זונה? אולי זה אנומלי. אחי! רוצה! אחי, למה קרה להתחלה? מה זה? אחי, עוד אחד, זה אתה? מי זה? לא. לא. צ'בוק! חשבתי זה אדם. הנה הוא! מה, זה רע לנו? היינו פה. אחי! לוק אפ. הנה, מה זה? אחי! לא! אני מת. אני צריך לשתות. למה, בן זונה? אין פה מקום תסגור. אני מת. תגיד לי מה המספר. 8, 9, 4, 7, 2. כנס!